בעזרת השם יתברך, מסכת פסחים, דף קב. נתחיל בדף קא עמוד ב, למטה במילים אמר רב נחמן בר יצחק. נסביר הקדמה לזה. בדף הקודם, בדף קא, הגמרא התחילה עם סוגיה מה קורה אחרי קידוש בבית הכנסת. מקדשים בבית הכנסת והולכים הביתה, כל הציבור לאכול בבית. היה מחלוקת רב שמואל ורבי יוחנן. בין רב לשמואל היה מחלוקת לגבי קידוש במקום סעודה או לא קידוש במקום סעודה, אם יוצאים ידי חובה או לא יוצאים ידי חובה. אחרי זה בא רבי יוחנן וחלק על שניהם. הם שניהם אמרו שברכת היין ודאי לא יוצאים ידי חובה. זאת אומרת, אם אדם שמגיע הביתה רוצה עכשיו לשתות יין שוב פעם, הוא צריך לברך מחדש. בא רבי יוחנן ואמר לו, אני לא מסכים עם שניכם. הוא גם לא צריך לברך על היין שוב פעם. הוא יצא ידי חובה. ולא רק זה, הוא אמר שבשום מצב אדם שבירך במקום אחד לא צריך לברך שוב פעם במקום אחר. אחרי זה הגמרא הביאה ברייתא שאמרה שינוי מקום צריך לברך. אדם שהלך בירך במקום אחד והלך למקום אחר צריך לברך מחדש. סתירה לדברי רבי יוחנן, הגמרא אמרה תיובתא דרבי יוחנן תיובתא. לאחר מכן הגמרא הביאה את דברי רב חיסדא. רב חיסדא אמר, תראה, מה שאמרנו שינוי מקום צריך לברך זה דווקא אם אדם בירך על דבר שיש לו ברכה אחרונה לא חשובה, כמו מים שבורא נפשות, תפוחים, גזר, עגבניות, כל מיני דברים שהברכה אחריהם היא הברכה הכוללת. זה נקרא בורא נפשות, שהיא ברכה על כל הדברים שאין להם ברכה מיוחדת. אז במצבים כאלה, אין להם ברכה אחרונה חשובה, מיוחדת, שצריך לברך במקומן. לכן, בדברים האלה, ברגע שאדם הלך ממקום למקום, זה כאילו השיח דעתו עקר את האכילה הראשונה. זה הוא לא התכוון לחזור אליה יותר. אבל בדברים שיש להם ברכה אחרונה חשובה, כמו ברכת המזון, כמו ברכת על המחיה, זאת אומרת מעין שלוש, כל הדברים של מעין שלוש, אלה גם אם אדם הלך ממקום למקום ולא בירך, זה מראה שהוא עדיין באמצע סעודתו, הוא עדיין חושב לחזור לקביעות הראשונה, לברכה הראשונה, ולכן לא צריך לברך מחדש. ואז הגמרא הביאה לזה קושיה מברייתא. הברייתא אמרה, הברייתא שאפשר לראות פה בסוף הדף, היא מדברת על בני חבורה שהיו יושבים ו... שותים ביחד, ואז עקרו כולם בשביל ללכת לקבל איזה חתן או קלה, אז אם השאירו חולה או זקן, מישהו נשאר במקום הקביעות הראשונה, לא צריכים לברך לא ברכה אחרונה, לא ברכה ראשונה, הולכים, חוזרים, הכל ממשיכים את הסעודה. אבל אם לא השאירו אף אחד, צריכים לברך ברכה אחרונה לפני שיוצאים, וכשחוזרים לברך שוב פעם ברכה ראשונה על מה שהם אוכלים. ואז אמרה הגמרא, פה משמע שמדובר על דברים שיש להם ברכה אחרונה חשובה, כי כתוב פה עוקרין במקומן, משמע שאם לא היה זקן והחול, אם לא היה פה החתן או הקלה, היו צריכים לברך באותו מקום. היות שהם רצים לחתן ולקלה, לא צריכים לברך. אבל משמע שמדובר פה על דברים שיש להם ברכה אחרונה חשובה, ובכל זאת, אם לא נשאר שום זקן או חולה במקום, צריכים לברך שוב פעם ברכה ראשונה. קשה לרב חיסדא. אתה טענת שעל דברים כאלה לא? אמר רב נחמן בר יצחק, מן תנא עקירות רבי יהודה. מי זה התנא ששונה את הברייתא הזאת של עקירות, שמחמיר שאפילו דברים שצריכים ברכה אחרונה חשובה במקומן גם כן צריך לברך שוב? זה רבי יהודה. ובאמת יש מי שחולק על זה, דתניא. חברים שהיו מסובין ועקרו רגליהם ללך לבית הכנסת או לבית המדרש, כשהן יוצאין אין טעונין ברכה למפרע, זאת אומרת ברכה אחרונה, וכשהן חוזרין אין טעונין ברכה לכתחילה, ברכה ראשונה שוב פעם לא צריכים. אמר רבי יהודה, במה דברים אמורים בזמן שהניחו שם קצת חברים, ומדובר אם השאירו שם במקום הראשון קצת חברים, אבל לא הניחו שם קצת חברים, כשהן יוצאים טעונין ברכה למפרע, ברכה האחרונה לפני שיוצאים, וכשהן חוזרים, טעונין ברכה לכתחילה. מה מוכרח מכאן? תנא קמא אמר, כשהם יוצאים לא צריכים לברך, כשהם חוזרים לא צריכים לברך. בא רבי יהודה וחולק, אומר לא, אני לא מסכים איתך, במה דברים אמורים, בזמן שהניחו שם מישהו, אבל הם לא הניחו שם אף אחד, צריכים לברך. אף על פי שהלשון במה דברים אמורים, אפשר להבין שרבי יהודה גם מסביר את הנקמה, זה לא חייב להיות שהוא חולק על הנקמה. אומר הרשב"ם, יש בזה במסכת רובין מחלוקת, ורב חיסדא סובר כרבי יוחנן שהובא שם בעירובין, שכשרבי יהודה אומר במה דברים אמורים, זה לחלוק על תנא קמא ולא להסביר אותו. אז הנה, באמת, הגמרא הוכיחה שיש בזה מחלוקת, ולכן אין סתירה לדברי רב חיסדא. רב חיסדא שאמר את דבריו כחכמים, שכשאדם בירך על דברים כאלה חשובים, והוא יוצא, לא צריך לברך שוב פעם. רבי יהודה חולק על זה ואומר לו, אם לא השאירו אף אחד במקום הראשון, צריך לברך שוב פעם.
אומרת הגמרא, טוב, הבנתי, אבל יש לי קושייה אחרת. אלא, אני אדייק ככה מהברייתא. טעמה, כל הטעם של הברייתא, זה בדברים הטעונים ברכה לאחריהן במקומן. הברייתא הזאת מדברת על מה? על יין, על דבר שברכתו מזונות, 50 מיני דגן, שיש להם ברכה אחריהן במקומן, ברכה חשובה. עליהם, כשהן יוצאין, אין טעונין ברכה לפי חכמים למפרע. וכשהן חוזרין, אין טעונין ברכה לכתחילה. רבי יהודה חולק, אבל חכמים באמת מקילים בזה. אבל דברים שאין טעונין ברכה לאחריהן במקומן, אדם ששתה מים, אדם שאכל תפוח, שהברכה האחרונה היא ברכת בורא נפשות ברכה, שלא צריך לעשות אותה במקומן, ולא ברכה חשובה. על זה אפילו לרבנן, הם ידעו כשהן יוצאין טעונין ברכה למפרע, וכשהן חוזרין טעונין ברכה לכתחילה. מה יוצא מזה? למה תאבת יופתא דרבי יוחנן? כי כמו שהסברנו בהתחלה, רבי יוחנן אמר שבכל מצב, לעולם, שינוי מקום, לא מברכים עוד פעם. פה אתה רואה שהברייתא דיברה דווקא על דברים חשובים, אבל דברים פשוטים כאלה כן מברכים שוב פעם. אומרת הגמרא, רגע, ולאו מעוטבין אחד הזימנה, כבר הקשנו עליו קושייה אחת, הזכרנו את זה שבדף הקודם, כבר הבאנו ברייתא שאמרה שינוי מקום צריך לברך, ואמרנו תיובתא דרבי יוחנן, תיובתא. אז כבר הקשנו, בסדר, אז מה הבעיה? אומרת הגמרא, נכון, נמא מהנה מתאבת יופתא. אבל אולי נגיד שגם מפה יש קושייה, נכון, אני יודע שהקשינו עליו, ואני שואל, האם פה נאמר שיש שוב פעם קושייה? דוחה הגמרא ואומרת לא, מפה אין קושייה. אמר לך רבי יוחנן, הוא הדין דאפילו דברים שאין טעונין ברכה לאחריהן במקומן, נמי אין צריכים לברך. אני יכול להגיד לך שהברייתא לא מדברת רק על יין או על חמש בני דגן, גם על תפוח ועל מים היא מדברת. לא כתוב בברייתא על מה היא מדברת, אתה מפרש את הברייתא בדברים חשובים שיש להם ברכה לאחריהן במקומן. אני אגיד לך שהברייתא מדברת על כל הדברים, גם על אלה שאין להם ברכה לאחריהן במקומן, וגם עליהם היא אמרה לא צריך לברך. ועד הקטני עקור רגליהן, תגיד לי, אז למה הדיוק הזה עקור רגליהן, משמע שזה דבר שמצד הדין היה צריך לא לעקור רגליים? אם זה מים, אז מה הבעיה? אתה יכול ללכת לברך ברכה פשוט איפה שאתה רוצה. נגיד לך, לא דיאחה כוחו דרבי יהודה. היא אמרה את זה בכוונה ככה בשביל להגיד לך את דברי רבי יהודה, את החידוש שלו. דאפילו דברים שטעונין ברכה לאחריהן במקומן. הוא אומר לך אפילו על יין למשל, שיש לו ברכה אחרונה שאתה להגיד אותה במקום שלה, ברכה חשובה, מעין שלוש, שאתה להגיד אותה דווקא במקומה, אפילו מצב כזה, תמה דהניחו בקצת חברים, אבל לא ניחו בקצת חברים, כשהן יוצאים טעונין ברכה למפרע, ברכה אחרונה, וכשהן חוזרים, טעונין ברכה לכתחילה. אבל זה לדעת רבי יהודה. לדעת חכמים, לא רק ביין ומעין שלוש ודברים כאלה, אפילו במים, שהברכה היא בורא נפשות פשוטה, שלא צריך במקומה, הם סוברים שאם אדם עבר ממקום למקום, לא צריך לברך שוב פעם. ככה יסביר את זה רבי יוחנן, לשיטתו כמובן. כמובן שכשהקשינו עליו במקום אחר. מכאן אבל, הוא כן יכול להסביר את שיטתו. רשב"ם מאיר ושואל, רגע, אתה אומר לי שהברייתא אמרה את הדיברה יותר על נקודה של יין בשביל החידוש בדברי רבי יהודה, שאפילו פה צריך לברך שוב. עד רבה, שהברייתא הייתה מדברת על מים או תפוחים או גזר, דברים שאין להם ברכה אחרונה חשובה, והייתה מחדשת לי חידוש שלדעת חכמים לא צריך לחזור לברך אפילו בזה, זה גם חידוש, למה היא לא אמרה את זה? אומר הרשב"ם, לא, לא, לא. אפילו שבדרך כלל יש לנו כלל, כוח דהיתר עדיף, אז מילא נכון, הייתי צריך אולי להגיד לדעת חכמים שמתירים לא לברך, אומר לא, בהלכות ברכות זה קצת שונה, למה? כי כוח דהיתר עדיף, זה לא חוכמה להגיד אל תברך, אני סומך שלא יעשה לך דעת, ואני לא מברך שוב פעם. אפשר להוסיף על זה, בימינו יש כזה מושג ספק ברכות להקל, אז אני מקל ולא מברך. אבל רבי יהודה שאומר, לך תברך שוב פעם, ואפילו לא רק בדברים שהם ברכה שלהם, ברכה קלה, ברכה אחרונה, אפילו בדברים שברכה היא ברכה חשובה, ששונה ברכה במקום, אפילו עליהם לברך שוב פעם, זה חידוש. ולכן הברייתא אמרה דווקא את הדבר הזה. אומרת הגמרא, תניא קבתא דרב חיסדא. מצאנו ברייתא שאומרת בפירוש כרב חיסדא. מה? חברים שהיו מסובים לשתות יין, ועקרו רגליהם וחזרו, אין צריכים לברך. רואים מכאן שאפילו שהם לא השאירו אף אחד במקום הראשון, ברגע שהם שתו יין, שיש לו ברכה חשובה לאחריו, שצריך לברך אותה במקומה, כל עוד שהם לא ברכו ברכה האחרונה, הם עדיין באמצע הסעודה שלהם, והם לא צריכים לברך שוב פעם ברכה הראשונה, אם הלכו וחזרו, הלכו מבית לבית, מקום למקום, לא צריכים לברך שוב. כאן זה בפירוש כרב חיסדא, כי כתוב בפירוש יין. פה אתה לא יכול להגיד לי לא, אולי מדובר על מים ודברים אחרים. כתוב בפירוש יין, משמע דווקא יין כן, ודברים אחרים לא. אז לסיכום הסוגיה, דברים שיש להם ברכה חשובה, כמו פת למשל שזה ברכת המזון, אבל לא רק פת, אלא גם יין, שבעת המינים, מיני דגן שיש להם ברכת מעין שלוש, אדם שהלך ממקום למקום לא מברך שוב פעם, כל עוד שהוא לא ברך ברכה האחרונה והסיח דעתו לגמרי. אבל דברים שיש להם ברכה קלה, שהכוונה למעין לבורא נפשות,
כל הדברים שבחים בורא נפשות, שזה ברכה שלא צריך לברך אותה דווקא במקומה, ממילא אם אדם עקר ממקום למקום, צריך לברך מחדש ברכה הראשונה. אומרת הגמרא, תנו רבנן, שנו חכמים בברייתא, בני חבורה שהיו מסובין וקדש עליהן היום. התקדשה שבת, הגיעה כניסת שבת, והתחילו לאכול מבעוד יום, הגיעה כניסת שבת. מה עושים? מביאים לו כוס של יין, ואומר עליו קדושת היום. אומר מיד קידוש, ושני, מביאים כוס אחרת, כוס שנייה, אומר עליו ברכת המזון, דברי רבי יהודה. לפי רבי יהודה, הגמרא הביאה את הסוגיה הזאת לאל בדף קוף. ברגע שמגיע שבת, צריך להפסיק. קודם כל, לפי רבי יהודה, אסור להתחיל לאכול משעה עשירית. אבל אפילו מי שהתחיל בהיתר לפני שעה עשירית, ברגע שמגיע שקיעת החמה, נכנסת לשבת, צריך להפסיק את הסעודה הקודמת, לעשות ברכת המזון, קידוש, אחר כך יכול להתחיל סעודה חדשה בליל שבת, אין בעיה. רק החידוש פה שאומר לנו רבי יהודה, עכשיו שהגיע שעת קידוש, הוא צריך לעשות ברכת המזון, קודם שיעשה קידוש, לפני שהוא שותה מהיין של ברכת המזון, צריך לקדש תחילה. אז לכן, אפילו שבאמת הוא צריך לעשות ברכת המזון קודם, ואז שיקדש, אבל היות שהוא כבר בחיוב קידוש, שקודם יקדש, ואז יעשה ברכת המזון על כוס אחרת, אחר כך אם ירצה יתחיל מחדש תעודה. זה דברי רבי יהודה. רבי יוסי אומר, אוכל והולך עד שתחשך. יכול להמשיך ולאכול עד שתחשך. הכוונה שלו היא שאפשר להמשיך לאכול בלי שום הפסקה, לא דווקא עד שתחשך. יש גם באמת כאלה שמשנים את הגרסה וגורסים מי שתחשך. כי לפי רבי יוסי לא צריך בכלל להפסיק. כשירצה לסיים את הסעודה, יעשה ברכת המזון, יעשה גם קידוש. לא צריך אבל להפסיק בכלל. לכן יכול להמשיך לאכול עד שיגמור סעודתו, גם אחרי שתחשך. גמרו, כשהחליטו שסיימו את הסעודה, כוס ראשון מברך על ברכת המזון, והשני אומר עליו קדושת היום. עוד חידוש אומר רבי יוסי, גם לא צריך לקדש קודם, כמו שרבי יהודה אמר. אתה יכול קודם לברכת המזון, ואחר כך לקדש קידוש על כוס שנייה. אומר הרשב"ם רק דבר אחד, רבי יוסי לא מחייב אותנו. אם הוא רוצה קודם לקדש ואחר כך ברכת המזון, זה גם אפשרות. כמו שלאל בדף קוף הגמרא אמרה, ששמואל אמר שצריך לפרוס מפה ולקדש. הוא אומר, תראה, גם לדעת רבי יוסי, שהלכה כמותו באמת, אבל תפרוס מפה באמצע הארוחה, תעשה קידוש ותמשיך את הסעודה. אם לפי רבי יוסי צריך דווקא ברכת המזון קודם, אז הפתרון לא טוב, אלא משמע שלא חייב דווקא ברכת המזון. אם רוצה, יכול לברכת המזון קודם ואחרי זה קידוש. אם רוצה הפוך, יכול גם הפוך. שואלת הגמרא, רגע, עמי, אבל למה? ונמרינו לתרוויו אחד הכסה, למה צריך שתי כוסות? לפי רבי יהודה אין שאלה. אני יודע למה צריך שתי כוסות. כי לפי רבי יהודה צריך לעקור את השולחן. לברך ברכת המזון, אז כוס אחת היא על הסעודה הקודמת, וכוס אחרת זה לקידוש, שזה לצורך השבת. אז צריך לחלק את זה לשתיים. אבל לפי רבי יוסי, הרי אין שום הגבלה, אתה יכול לעשות ברכת המזון קודם, אחרי זה לקדש, אתה יכול לעשות הפוך, שיעשו את הכל על כוס אחת, מה זה משנה? אין הגבלה, אני לא חייב הרי להפסיק את הסעודה בשביל הקידוש, אז תעשה את שניהם ביחד. אמר רב הונא, אמר רב ששת, אין אומרים שתי קדושות על כוס אחד. הבעיה היא שאי אפשר לעשות שני קידושים, שני קדושות. ברכת המזון זה קדושה אחת, זה כמו קידוש. קידוש היום זה עוד מצווה, זה קדושה אחרת. לא עושים שתיים על כוס אחד. למה? מה איתה? מה? אמר רב נחמן בר יצחק, לפי שאין עושים מצוות, חבילות, חבילות. אם אדם עושה מלא מצוות בפעם אחת, חבילות, חבילות, זאת אומרת, אורז בחבילה אחת הרבה הרבה דברים, זה נראה שזה מסוי עליו, זה קשה לו, יאללה בוא נגמור את הכל. טה-טה-טה-טה-טה-טה מריץ את הכל, שאני אגמור עם כל המצוות, אין לי כוח לעשות אותם. לא, תעשה אותם בכבוד, כל אחד בנפרד, תיתן לכל אחד את המקום שלו המיוחד. זה ההגדרה הזאת, לא עושים מצוות חבילות חבילות, אדם אורז במזוודה הרבה דברים, זה כאילו לא אכפת לי שכל אלה יהיו במקום אחד, בוא נגמור עם זה. אז לכן אם אדם עושה חבילה מכל המצוות, זה כאילו הוא רוצה להתפטר מהם. אדרבה, תחלק אותם לכמה כוסות, תראה שיש לך חשיבות לכל אחד בפני עצמו. שואלת הגמרא, ולא? אז מה, לא עושים שני מצוות, שתי קדושות על כוס אחת? והתניא, הרי שנינו בברייתא, הנכנס לביתו במוצאי שבת, צריך לעשות הבדלה. מה עושה? מברך על היין, ברכה ראשונה קודם כל, זה מתחילים עם בורא פרי הגפן, ועל המאור, אחרי זה מברכים בורא מאורי האש, ועל הבשמים, אחרי זה מברכים בורא מיני בשמים. זה הגמרא במסכת ברכות מעמידה, שזה שיטת בית שמאי, שקודם עושים אש ואחר כך בשמים. אבל בית הלל חולקים שמה ואומרים הפוך, קודם בשמים ואחר כך אש. ואחר כך אומר הבדלה על הכוס, קודם כל עושים את הברכות הקצרות, בורא פרי הגפן, בורא מאורי האש, בורא מיני בשמים, ואחר כך את הברכה הארוכה, ברכת ההבדלה, עובדים מכל יש לחול, בינו לחושך וכו' וכו' וכו'. עד כאן זה הבדלה רגילה. זה אין שאלה.
כל הברכות האלה הן כולם שייכות לסדר ההבדלה, זה לא נקרא הרבה קדושות על כוס אחד. אבל, עכשיו החידוש, ואם אין לו אלא כוס אחד, מניחו לאחר המזון, ומשלשלן כולן לאחריו, אם הוא גם אוכל סעודה, וגם צריך לעשות הבדלה, ויש לו רק כוס אחת, והוא צריך לעשות ברכת המזון. בזמנם נהגו בפרט להקפיד, בפרט כשיש מניין של אנשים, הרבה אנשים, לעשות ברכת המזון דווקא על כוס. עכשיו יש לו כוס אחת בלבד, שצריך לעשות גם ברכת המזון וגם הבדלה, מה עושה? שיוכל, ואחרי סיום הארוחה, עם כוס אחת משלשלן, בשלשלת, קושר ומחבר את כולם לאחריו. זאת אומרת, עם ברכת המזון, עם ההבדלה, את כל הדברים ביחד. מה אתה רואה מכאן? הנה, הוא עושה הבדלה וברכת המזון על כוס אחת. אמרת לי שלא עושים שתי קדושות על כוס אחת, והנה מותר. אומרת הגמרא, אין לו שאני. אתה רואה שכתוב, אם אין לו, אם יש לו, לכתחילה יעשה הבדלה בנפרד וברכת המזון בנפרד, ואם אין לו, מה יעשה? מה לא יעשה? אין לו, אין ברירה. אנחנו שדיברנו מקודם, שתי כוסות, גם כן דיברנו על מצב שיש לאדם, אם אין לו, אז אין לו, אז יעשה על כוס אחת. שואלת הגמרא, והיום טוב שחל להיות אחר השבת. מה קורה במצב שיש לנו יום טוב סמוך לשבת? למשל, אומר רשב"ם, פסח במוצאי שבת, ליל הסדר מיד במוצאי שבת. דאיתלה, הרי מסתם יש לו כוסות, אומר רשב"ם, אם זה ליל הסדר, אז הוא הולך לשתות עכשיו 4 כוסות של יין עוד מעט, יש לו יין, בשפע. ואמר רב, יוקנה, אומר רב, במצב כזה, מברכים, כשיש יום טוב במוצאי שבת, מברכים 4 ברכות על הכוס. מה הם? זה סימן, יוקנה, יין, קידוש, נר, הבדלה. קודם בורא פרי גפן, אחרי זה ברכת הקידוש, מקדש ישראל והזמנים, אחרי זה בורא מאורי האש, ואחרי זה הבדלה המבדיל בין קודש לקודש. כי כשיש יום טוב במוצאי שבת, היות שיורדים קדושה, קדושת שבת אסור לשום מלאכה, קדושת יום טוב היא יותר קלה, כי מותר לעשות מלאכת הנפש, אז עושים גם הבדלה. בכל אופן, מכאן רואים שעושים קידוש והבדלה על כוס אחד. אז זה שתי קדושות שונות שעושים אותם על כוס אחד. אמרי, אומרת הגמרא, אני אגיד לך, אומרים, מדלא אמר זמן. למה רב לא אומר פה גם זמן, גם שהחיינו? יין, קידוש, נר, הבדלה. איפה הזין? איפה ברכת שהחיינו? בליל הסדר מברכים גם שהחיינו. מדלא אמר זמן, מכלל שלא מדובר פה על ליל הסדר. זה בשביעי של פסח עסקינן. כאן מדובר בחג שאין בו זמן. החג היחיד שלא מברכים בו שהחיינו, זה שביעי של פסח. אפילו בחג הסוכות, בשמיני עצרת, כן מברכים זמן. כן מברכים שהחיינו, כי הוא רגל בפני עצמו. אז החג היחיד שהוא יום טוב שאין בו שהחיינו, זה יום טוב שני של פסח. פסח זה חג אחד ארוך, היום השביעי הוא לא חדש, אז לא מברכים שהחיינו. ואז היות שזה שביעי של פסח, דכל מי דהב עלי אכילה ולטלה. מדובר בעני שאין לו, כל מה שהיה לו הוא כבר אכל. ימי הפסח צריך הרבה הרבה הוצאות, אכל, הוא שתה יין בליל הסדר הראשון, 4 כוסות, נגמר לו, נגמר לו האוכל, נגמר לו, אין לו כלום. אז עכשיו יש לו רק כוס אחת, לכן הוא עושה עליה את שני הדברים. אבל באמת, אם אדם יש לו יין בשפע, יעשה קידוש בנפרד, הבדלה בנפרד. אומרת הגמרא, לא, לא, לא. והיום טוב ראשון. דאיתלה, מה תגיד על יום טוב ראשון? שיש לאדם יין, ואמר רבה יוקזנה, מברכים ביום טוב ראשון, יין, קידוש, זמן, נר, הבדלה. כלומר, זה יום טוב ראשון שאחרי שבת מדובר, הקידוש שעושים ביום טוב אחרי שבת זה יין, קידוש, זמן, שהחיינו, ואז נר, ואז הבדלה. ורבה אמר לא, הסדר הוא אחר, יוקנה אז, יין, קידוש, נר, הבדלה, זמן. כמו שהסברנו את זה מקודם, את המחלוקת עצמה בין אביי לרבה, הגמרא תביא תכף מיד פה בסוף הדף ובדף הבא, אנחנו נלמד את זה בדף הבא בעזרת השם. את הסיבה למה המחלוקת, למה יוקזנה או יוקנהז. אבל מה שהגמרא רוצה עכשיו להקשות מזה, הנה בפירוש הם דיברו על יום טוב ראשון, שזה פסח, שיש לו יין, כי אפילו אני שבישראל צריך לשתות 4 כוסות. והנה הוא עושה את הקידוש ואת ההבדלה על כוס אחד. אלא מתרצת הגמרא, הבדלה וקידוש חדה מילתא היא. אל תקשה לי מזה. קידוש והבדלה זה אותו עניין. זה קדושת הימים הטובים. הקידוש זה לקדש את היום טוב. הבדלה זה להבדיל בין היום טוב הקודם ליום טוב החדש. בין השבת לקדושת היום טוב. אז זה אותו עניין, לכן זה נראה קדושה אחת. אבל ברכת המזון וקידוש, תרי מילנינו, זה שתי דברים שונים לגמרי. זה ברכה על מזון, וזה קידוש יום. שתי דברים שונים לכן. שתי דברים שונים לא עושים על כוס אחד לכן. את זה מחלקים לשתי כוסות. כפי שאמרנו, את המשך הגמרא שמדברת על הנושא הזה של מה עושים ביום טוב שחל מוצאי שבת, איזה קידוש ואיזה הבדלה ומה הסדר, נסביר בדף הבא בעזרת השם.